שלום לכם, אנחנו כאן ערוץ 20 משאל העם בתל אביב, בשוק הנפלא של תל אביב. ואנחנו שוב רוצים לשאול את העם, ולא את הסוקרים, ולא את המתווכים, ולא את הפרשנים, מה הוא חושב. אנחנו רק עם העם. ערוצים אחרים תסכים עם דברים האחרים. אנחנו בתוך העם שומעים את הקולות ישירות אלינו, או יותר נכון, צריך לומר, עלינו. ועכשיו אנחנו מדברים על באמת מי הכי מתאים לראשות הממשלה. אנחנו שוב בבחירות, ואנחנו שוב מחפשים ראש ממשלה. ויש לנו כמובן את ביבי, ויש כמובן את גנץ, ויש את יאיר לפיד, ויש את חולדאי, וסער, ובנט. מה העם חושב? מי לדעתו הכי מתאים להיות ראש ממשלת ישראל? נעשה פה סקר אמיתי, נתחיל עכשיו, משאל עם, מתחילים! אתם איתנו, ואנחנו מתחילים את משאל העם האמיתי והמדויק שלנו. שלום לך, תמי, מה שלומך? מה את עושה בתל אביב פה באמצע הסגר? יצאתי לטייל קצת, להתאוורר. אז יש לך עובד חיוני? כן. וואלה, למה? כי מה את עושה? עובדת ניקיון. אז את חיונית? כן. יפה. תשמעי, יש פה עכשיו בחירות. לא רצינו, כן רצינו, זה מה שיש. ויש הרבה מועמדים שאומרים, אני מתאים להיות ראש ממשלה. אומר את זה חולדאי, אומר את זה יאיר לפיד, אומר את זה בנט, אומר את זה סער, גדעון סער. וכמובן, יש לנו את ביבי נתניהו מפעם, יש גם את בנט, את גנץ מפעם, ואת ביבי עכשיו. מה תמי חושבת? מי הכי מתאים להוביל את המדינה ולראש הממשלה? רק ביבי. תנמקי, תפרטי ותסבירי ותגידי אני, למה. אני מתמיד רק ביבי ולא יחליף את ביבי. אבל למה? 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 למה אי אפשר להחליף אותו? למה? הכי טוב ביבי. תסבירי, תסבירי למה. כי הוא מנהיג הכי טוב, יודע לדבר יפה, יודע להתנהל... עשה טוב למדינה, אני לא חושבת שהוא לא טוב, אני חושבת שהוא רק טוב. ואף אחד לא יכול להחליף אותו במקומו? אין תחליף לביבי, לא יעזור לאף אחד. סתם רצים, סתם בלגן, אה? כן. הוא יזכה עוד פעם, את אומרת. הוא יזכה. טוב, תמי, אמרת את זה, ברור, אין מה להגיד. בגדול הוא יזכה. אין לי מה להגיד לך. לא, תמי אומרת שכן. תמי, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה בכל הלב, תודה רבה. ועכשיו אנחנו עם אביב הצדיק, מה שלומך? אהלן, עודד. מה, אתה הולך מכות? מה זה? אתה בוקסים? עשיתי קצת אימונים בחוץ, אתה יודע, עכשיו תקופת קורונה. איפה אתה גר? בתל אביב? כן. מה אתה עושה בחיים? כרגע, אתה יודע, אנחנו... מתאמנים. בדיוק, מתאמנים. איפה עבדת לפני זה? אבל מה המקצוע שלך? אני עשיתי עכשיו את המבחן של לשכת עורכי הדין. יופי. אתה תהיה עורך דין בסוף. כן. בעזרת השם. בעזרת השם. תשמע, יש בחירות, זה לא יעזור כלום. יהיו בחירות, זה כבר קבוע. מה שנקבע. במשמיים. עכשיו, ב-24 למרץ. האם לדעתך יש לך איזו הצעה טובה מי האיש הכי מתאים להוביל את המדינה לראש הממשלה? מי צריך להיות ראש הממשלה? ולקחת האופציות, האופציות אצלי. יאללה. או ביבי, כן. או בנט, כן. או גנץ, כן. או יאיר לפיד, או חולדאי, או גדעון סער. אני, אם אתה שואל אותי מי הכי מתאים, לדעתי חולדאי. ולמה? אנחנו יושבים פה בתל אביב, נכון? נכון. יש לנו פה עיר פורחת, עיר מדהימה, עיר ש... באמת, שמה, אבל לנהל עיר זה לא לנהל מדינה, אתה יודע. נכון, אבל ביבי עשה את שלו, כולנו יודעים את זה. הרי למה אתה שואל? אז למה דווקא חולדאי? יש עוד הרבה אופציות אחרות להחליף אותו. זה מבחינת הדעות שלי. אתה אומר חולדאי הוא האיש הכי מתאים. מבחינתי הוא הכי מתאים. מבחינתי הוא הכי מתאים. גדעון סער, תראה, גדעון סער, שנים הוא ישב עם ביבי. שנים הוא ישב עם ביבי, ובאג'נדות שלו, זה לא מתאים פה לתל אביב. האג'נדות של רון חול, של גדעון סער, זה אג'נדות מאוד קיצוניות. הוא רוצה להחדיר פה את הדעת, הוא רוצה שסתם דוגמה, הוא היה שר החינוך. הוא רוצה שכולם ילכו לקבר בחברון, לדברים כאלה. זה דברים שאני פחות מאמין בהם. הבנתי. מי שרוצה את גדעון סער, שיבחר בו, הוא איש ראוי. שאלה שנייה, שאלה שנייה. בהנחה שחולדאי יתחבר ליאיר לפיד. כן. ואז הוא כבר לא יהיה בראש. מי אז לדעתך מתאים? מבחינתי, אם הם יתחברו ביחד ושלפיד יהיה בראש, אז לפיד, למה לא? אז או לחולדאי או לפיד. אני חושב שכולנו מסכימים שביבי עשה את שלו. לא אמרו שכולנו, אתה אמרת, אל תכניס אותי למשפטים שלך. אני חושב שאפשר להגיד שביבי עשה את שלו, ווואלה, אנחנו מערכת בחירות רביעית. דבר אחד אני אומר לזכותו שהוא הביא לנו חיסונים, שזה יפה מאוד. זה הכל, הוא לא עשה עוד שום דבר חוץ מזה? במגפה הוא נכשל. במגפה הוא נכשל. במגפה הוא נכשל. אתה רואה פה כמה אנשים מובטלים, אין להם אנשים עבודה, אין להם מה לאכול. במגפה הוא נכשל, אבל אם עכשיו יהיה חיסונים וזה, בוא נראה מה יהיה. טוב, אז אתה אומר שחולדאי או יאיר לפיד, זה האיש שלך. מבחינתי כן. טוב, אביב, תודה רבה לך מעומק הלב, תודה רבה. אני גנוב עליה, כל מה שניסיתי לא פוגע. אני עליה גנוב, אני גנוב. לאה, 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 מה שלומך, לאה? מצוין. לאה, לאה, אני יכול לקרוא לך לאה, לאה. הופה, לילה, תקשיבי, נורא פשוט. בחירות יש, עם זה אין מה לעשות. נכון. צריך לבחור מנהיג למדינה, ראש ממשלה. זה או ביבי, את יכולה לבחור, או גנץ, או יאיר לפיד, או חולדאי, או גדעון סער, או בנט, קדימה.
אני הולכת רק על ביבי. תסבירי את הנמקי. למה אני הולכת על ביבי? כי יש לו ניסיון, הוא הניק את המדינה יפה מאוד כמה שנים טובות, ואין לו תחליף. גנץ רק יפריע לו, יפריע לעצמו גנץ. כי כמו ביבי, מניסיון שיש לו בכל העולם. לא, את אומרת שכרגע אין לו מחליף, את אומרת. אין לו מחליף. אין מחליף? אין. לא, גם לא בנט וכל אלה, ולא שר. לא בנט, לא, זה סתם, סתם. זה סתם יביא לעוד בחירות ולעוד מנדטים סתם שיפלו. את שלמה עם כל מה שהוא עושה, שזה עובד טוב? עובד מצוין. וכל הסגר והבלגן, וכל המודפה. כל הסגר וכל הבלגן. אני הייתי עצמאית ונפלתי, ואני חושבת שמנהיג כמו ביבי לא יהיה. עוד יתגעגעו אליו. ככה את חושבת? ככה אני חושבת. כל יפו תל אביב, איך שהם אומרים עכשיו לא ביבי, יגיעו לבחירות רק ביבי. אין ברירה, את אומרת. אין, אני מיפו תל אביב, בקונפקציה, אין כמו ביבי. מה עשית, מה התפקיד שלך, מה המקצוע שלך? הייתי לא. מתפרה, היה לי... מתפרה. וסגרת. וסגרתי, כיפה... והיה לי אופנת סלבריטי. וואו. שהיינו משווקים לכל הארץ, ודפלנו. קיבלת מענקים, קיבלת עזרה? קיבלתי, כן. ברוך השם. קדימה, כל הכבוד. למה היא ברכה? זה נחש, זה נחש. כל הכבוד לך, צדיקה, עליה, היית נהדרת. כל הכבוד, תודה, ביי ביי. עכשיו אנחנו עם עדן וייס. אהלן, מה העניינים עודד? אתה מערוץ הילדים אתה. אני גדלתי עליך. גדלתי על ששטוס, גדלתי על צ'יקי טיטס. כל הכבוד. גדלתי, זה כמעט מלאכים, זה כבר דור אחריי. גדלת טוב. גדלתי טוב. היה לי אחלה של ציפי שביט, ואם אתה זוכר בערוץ בחינוכית היה ציפי שביט. נכון, בטח. והיה הבית של פיסטוק. נכון, נכון. אני הופעתי גם בבית, לא חשוב, בוא נראה מה אתה עושה פה עם הגיטרה. אוקיי, בסדר גמור. אתה מנגן לי שיר? מה, אני אעשה לך את זה? קדימה. כן, של היהודים. בבקשה, יהודים, בבקשה. יש לנו שיר פה, רבותיי, לא סתם בחירות. בחירות עם שיר. יאללה. נו, קדימה. אני אצטרף אליך. תן לי לבד. עד שהוא ינגן כבר, יש לנו בחירות. תחזיק את זה, אני שחזק חזק. אני עובר, אני עובר. תחזיק את זה רחוק, זה יעשה בומים בסאונד. מי אמר לך שאת מוזרה? אוקיי! ומי אמר שזה אסור? נהדר, נהדר, נהדר. מי זרק לך איזו הערה? איזה יופי! ידידי זה סגור. היי, תגיע לפזמון, שתגיע לשיא כבר. מי אמר לך שאת מוכחה? זה שיר על ילד שקט. ומי דחק אותך לקיר? מי דחק אותך לקיר? תחי כזה, יש לי קול. בתוך כל מי שהוא את יכולה לשמוע איזה שיר. תענוג, תענוג. תחי כזה. אבל הוא שם בחלומות שלא התגשמו בלעדיך. היא מחפשת את המקום שבו לא תחשוב עוד עליך. מעולה. אם אתה הולך אז קח אותי, אתה שומע זאת אני. סויין יקירי. שרה אליך. אז מי אמר? זה שיר על שאשא ביטון. ומי מחליש את הגל בחוף? אני יכול לשאול שאלה, לשאול אותך שאלה בינתיים? ואיפה הייתי? שאלה קטנה, שאלה קטנה, רגע, שנייה, תגע, שנייה. אח שלי, תחזיק השנייה. תודה רבה. אתה יודע שעכשיו יש בחירות, אין מה לעשות. מה אני אעשה פעם רביעית? לא, אז תגיד לי מי הכי מתאים להיות ראש ממשלה עכשיו, ביבי? יאיר לפיד. או, יש לך גם את בנט אם אתה רוצה, עם שר. לא, שר? לא. וחולדאי, חולדאי? יאיר לפיד. יפיד? גנץ מגמגם, אין מה לעשות. כן. ביבי עבריין, נכון? לא יודע, אני לא יודע, לא קבעו, עוד לא קבעו. לא יודעים, לא יודעים, עדיין, ביבי עבריין, תודה רבה. לא קבעו, לא קבעו. אוקיי? נכון, נכון. היה, עבד בטלוויזיה. אז מה, אתה רוצה עיתונאי? עבד בטלוויזיה. אז מה זה קשור? בן אדם יודע להתנהל, יודע לדבר. זה חשוב. אז גם ביבי יודע לדבר. אבל ביבי זיפי, ביבי יודע לדבר ולמה אותו. אמרנו, מדברים יפה. תראה, תראה, תראה.
אבל וואלה אחי, מה, ביבי, הם מועלים בכספים, זה למעילה בכספים. אתה ראית את זה? אתה ראית את זה ממש פיזית? בוא נראה, איפה המשפט? אני מחכה למשפט כבר מלא זמן. טוב, זה ייקח את הזמן. אז אתה אומר כאלה, יאיר לפיד, יאיר לפיד, מה אתה עושה בחיים? אולמרט פרש, בזמן כבר. אני הייתי מוכן 11 שנה, אני מוזיקאי וסטודנט להפקה מוזיקלית בביט מאסטר. אתה עושה דברים, וכן, וואו, ומה אתה זמר, אתה זמר, שם מדהים. אני זמר, פרופורמר, זמר, ממש פרופורמר. ראפר, מעולה. שמעת אותי לשם? עכשיו שמעתי אותך ואני התרסקתי. אבל אתה לא נתת לי לסיים את השיר, שמת לב. תסיים אותו עוד שנייה וזהו, קדימה. תחיק את המיקרופונים. עוד שנייה אחרונה וזהו. אחרי זה פרסמות, איפה היינו? אחרי זה פרסמות, קדימה. בסיס של הפזמון, בסיס של הפזמון. יאללה. אם אתה הולך, אז קח אותי. אני בא. אתה שומע זאת אני. אני שומע. שרה אליך, תעביר, תעביר. וואה, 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 אה, וואה, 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 אה. לפיד. אז מי אמר לך שאת מוזרה? מי אמר? ואנחנו נעבור עכשיו לפרסומות, ואחרי זה נחזור עם עוד שאלות. תודה רבה לכם. חזרתם אלינו ערוץ 20, אנחנו במשאל עם מחפשים שאלות, מי ינהיג את המדינה, מי המנהיג, מי הכי מתאים להיות ראש ממשלת ישראל. לא הספקנו לשאול את כולם ונמשיך לשאול את אנשים שלא, איך קוראים לך? מזל. מזל, את הבאת כבר מזל שבאת לפה, מה את עושה בחיים מזל? אני בבית, עקרת בית. אבל תמיד עקרת בית, כי את עיקר הבית. כן. כל הכבוד, מזל תקשיבי, אנחנו רוצים לדעת, יש בחירות, מי הכי מתאים להיות ראש ממשלת ישראל, מי הכי מתאים להוביל את המדינה, האם זה ביבי, האם זה בנט, האם זה גנץ, האם זה שר? רק ביבי. תסבירי, תנמקי ותפרטי. הוא אדם מחונן, אדם עם שיקול דעת, יודע לנהל את המדינה, עושה הרבה דברים במכה אחת, שאין, אני לא חושבת שיש לו תחליף. אין תחליף, ביבי ממשיך כרגיל. כן, רק ביבי. בטוחה. ב-100%. עכשיו משאלה את החבר שלך, מה שלומך? לא חבר, זה הבן שלה. אתה הבן שלה? איזה בן צדיק, מה שלומך, איך קוראים לך? אליו. אליו? אליו. אליור. יש כזה שיר, אליור. תשמעי, אליור, אנחנו רוצים לדעת מי יכול להנהיג את המדינה, מי הכי מתאים להיות ראש ממשלת ישראל. האמת, אני לא אוהב את המדינה, אבל... אתה לא אוהב את המדינה, אתה אוהב את המדינה שלנו. מי הכי מתאים? סתם, לא. נראה לי... אני לא מכיר הרבה בפוליטיקה. אני אגיד לך, גנץ, ביבי, סער, בנט, יאיר לפיד וחולדאי. ביבי. למה ביבי? נראה לי בעינם טוב. מה זה אומר, טוב? בעינם ישר כזה, אוהב את הארץ, את העם, זה עוזר הרבה. מה, הוא יש לו ניסיון, אתה מבין? אני אין לי ניסיון בזה, אבל... יש לך ניסיון דווקא, אתה יכול, אתה רוצה אותו בשאלה? אתה רוצה להיות ראש השנה? לא, אני אומר כאילו אין לי ניסיון בכל מיני, אתה יודע, איך זה נקרא? רעיונות, בטלוויזיה. כן. טוב, אתה אומר ביבי, אבל זה מה שאתה אומר. כן. כל הכבוד, דיברת יפה. כן. תחזיק אצבעות, כל הכבוד. גל, מי הכי מתאים להיות ראש ממשלת ישראל? ביבי, גנץ, יאיר לפיד, חולדאי, סער או בנט? מה, שאלה קשה, אחי. תן לי אחד, תן לי שם. אף אחד. לא, תן לי שם אחד. הכי, הכי גרוע. קשני, מי הכי מתאים להיות ראש ממשלה? ארדואן, הוא אומר. לא, עכשיו ברצינות, קשני. ברצינות, קשני. מה אומר? אמר בנט. בנט. או, למה? אתה שאל אותו למה. שאל אותו למה. עודד, בחייאת. למה? רק למה? רק למה? למה, קשני? מה אומר? למה, למה? למה בנט? כן. לא, לא כי הוא עשיר, אז לא מעניין אותו המסביב. זה תשובה חכמה, לא, לא קיבלנו את זה. בנט עשיר, אוקיי, אוקיי. סלח לי, אדוני, אדוני, שאלה קטנה. מה שלומך? מעולה, תודה. איך קוראים לך? אבי, נעים מאוד. אבי, אתה, סליחה רגע, יש לנו עכשיו בחירות, וזה לא באשמתי, הבחירות האלו. מי הכי... כן, כן, בטח. מי הכי מתאים להיות ראש ממשלת ישראל? ביבי, גנץ, גדעון סער, בנט, חולדאי או יאיר לפיד? אני מזמן פרשתי מלדעת. אתה חייב להצביע, אתה חייב להצביע. יאיר לפיד. תסביר, לנמק ותפרט. מרגיש שהוא יותר עם העם.
יאיר לפיד. אבל אני גם לא עוקב, אני לא יודע, לצערי. אתה אומר יאיר לפיד. אני מזמן נכנעתי. מה אתה עושה? מה אתה עושה בחיים? מטפל, מי? עסקים קצת. מי מטפל? באנשים שצריכים באמת עזרה. טיפול נפשי, גופני, פיזי, מה? פיזי, תזונתי. מה, אתה עושה מסאז'ים? גם, אפשר לומר, כן. רפלקסולוגיה, רפלקסולוגיה. כן? וגם מטפל באנשים בנפש. נכון. אתה כבר מטופל בנפש? שילוב של גוף ונפש. וכמה אתה? 34. נשוי, ילדים, משפחה? עדיין לא, בעזרת השם. אחרי הטיפול הבא, אתה תראה שאשתך תגיע. אמן. אמן ואמן, כל הכבוד. יפה, אח, בקרס, בטוח. מה שלומך, צדיק? מה שמך? ססון. ססון, אין כמו ססון בעולם. חתן וכלה. ססון ושמחה וחתן וכלה. ססון, תקשיב, יש לנו לא בסדר, לא בסדר בכלל. כי יש בחירות, ואני צריך למצוא ראש ממשלה שמתאים להוביל. יש לי או את ביבי, או את גנץ, או את סער, או את בנט, או את חולדאי, או את... נו, תן לי! רק ביבי. תנמק, תסביר ותנמק. כי הוא הכי טוב. למה? יש לו ניסיון. מצב ביטחוני טוב במדינה. יש חיסונים. מתנהל יפה עם הנגיף, הקורונה. למה להחליף? יש שלום. הרכב מנצח לא מחליפים. ככה אתה מרגיש? ואתה חושב שכל השאר לא יעזרו לו? לא מתאים? כל השאר, רק לא ביבי. לא מתאים. לא? איך? או, תודה רבה לך. מה שלומך? בסדר גמור. שמך ביססקיד השם שלך, אני כאן אצלו. מה? דודי. דודי! ברח לי, היה לי את הדו, היה דו, אבל הדי, שכחתי. היה לי רק את הדו, עכשיו הבאת את הדי, דודי. דודי, תקשיב, יש לנו עניין שיש ממשלה עכשיו, יש בחירות. נו, בסדר, יש בחירות. וצריך למצוא מי מתאים להוביל את המדינה עכשיו, ראש הממשלה. יש לי את האופציה של ביבי, גנץ, גדעון סער, חולדאי, יאיר לפיד או בנט. טוב, אני אתחיל ככה. אני חושב שעדיין, עדיין לא מצאו אלטרנטיבה לביבי. תסביר, תנמק ותסביר. בדיוק. ביבי הוכיח את עצמו בהרבה הרבה דברים. בזמן הקורונה, עם האמירויות, הוא עשה שלום עם הרבה הרבה, הרבה מדינות ערביות. דבר שלא היה פה. גנץ גמר את הקריירה שלו. מה עם יאיר לפיד ובנט וסער? יאיר לפיד נלחם, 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 כל הזמן נשאר אותו דבר במקום. וסער החדש? סער הוא מתחרה טוב, אבל לא להיות ראש ממשלה, עדיין לא. אולי... עדיין אין מחליף, בינתיים ביבי. אולי שהוא יגמור ביבי, אז סער יכול להחליף אותו. שיכין בינתיים את עצמו. כן, להכין את עצמו, יתבשל. דודי, אתה נהדר. דודי, אתה נהדר. שנייה רגע, מה שלומך, יקירי? ברוך השם. תזכיר לי שמך, כי אני לא זוכר אותו כרגע. יאיר. יאיר, זהו, יאיר, זכרתי. יאיר, לא, יאיר אחר, זה לא לפיד. יאיר, תקשיב, אנחנו לקחת בחירות ומחפשים מנהיג שיהיה ראש ממשלת ישראל. מי הכי מתאים? ביבי, סער, בנט, גנץ, יאיר לפיד, חולדאי, מי? טראמפ. לא, טראמפ לא פה, אבל. כן. טראמפ מתאים מאוד, אבל לא פה. אני חושב שצריך לאזרח אותו. עד שהוא יתאזרח, מי מתאים? עד שהוא יתאזרח, אני חושב שיש שתי דברים שנתניהו נכשל בהם, זה העניין ה... שאלתי מי לא, שאלתי מי כן. כן, לא, אני הייתי אומר ביבי, אבל בגלל שהוא לא טיפל בבתי המשפט כמו שצריך, והוא לא טיפל בעניין הדמוגרפי והמסתננים כמו שצריך, אני חושב שהוא יחזב את הבוחרים שלו. אז מי כן, אז מי כן? לכן אני חושב שאו שר או בנט... תחליט, תחליט, תחליט. יותר לכיוון בנט, אבל הייתי מעדיף אפילו את בן גביר. אני חושב שבן גביר הוא יותר חזק ממנו. לוקר לא מועמד, אז אתה הולך על, נלך על בנט. סביר להניח, אני גם עיתונאי, אז אסור לי להגיד את זה. איזה עיתון, איפה, איזה עיתון מקבל אותך? היברו ניוז, אני כותב. מי יודע על העיתון הזה? אתה לא, אבל הרבה קוראים כן. כמה קוראים יש לעיתון? עשרות אלפים ביום. אתה עובד עליי? שלח לי את העותק, אני יוצא. אנחנו יוצאים ב-15,000 עותקים בלוס אנג'לס, שבועים. זה בחול. כן, כן, ויש לנו בערך... חי בארץ. עשרות אלפים, זה בעברית, עשרות אלפים קוראים ביום בעשרות הגבוהים. אנחנו לא ישראל היום, אנחנו לא ערוץ 20, אנחנו לא 0404, דש לבועז גולן, אבל כן, אנחנו, we're pretty big. פריטי ביג, אני איתך. עכשיו אנחנו עם בנט, אם זה הסיפור. טוב, אז אתה אומר שאתה הולך על בנט. כן, ואני אוהב אותך, ותמיד אהבתי אותך. אני גם אוהב אותך, לא יודע מי אתה, ואתה נראה לי שאתה מוצא חן בעיניי. תודה. ממש מוצא חן בעיניי. סליחה, אדוני, איך קוראים לך? חגי. אני דיברתי, פעם ראינו אותך. אחד דיברת הייתי. חגי, תקשיב, אתה חי פה? בשוק? חי בארץ, כן. בסביבה הזאת, אתה גר פה באחד הביטנים? כן. תקשיב רגע, חגי, אנחנו לקראת בחירות ורוצים ראש ממשלה חדש. או את הישן, גם לא אכפת לי. צריך לחפש שם, או ביבי, או בנט, או גנץ, או רעשר, או חולדאי, או מי שאתה רוצה שתגיד. אני אומר רק ביבי, דווקא ביבי, פרנצי ביבי. אתה לא מסביר לי למה, ואתה לא מנמק ואתה לא מפרט. למה? כי הוא לא רע לישראל, הוא עשה לנו שלום בהרבה מקומות.
נכנסו דו סודנים אריטרים, הוא ישר עלה לממשלה, בנה גדר שלא ייכנסו. הוא נראה לי ראש ממשלה טוב. אין לו מחליף כרגע, אין תחליף? רגע, אין לו מחליף. שיהיה בריא, עוד 8 שנים יהיה לו מחליף. עוד 8 שנים נחפש משהו חדש. כן, עוד 8 שנים. בינתיים ביבי. בינתיים הוא בריא ואיתן, והוא יכול, הוא שפוי בדעתו ויכול להמשיך את העבודה. אז רשמנו לפנינו ביבי, רשמנו ביבי. כן, רק בגלל. סלח לי, אדוני, מה שלומך? מה שמך? יצחק. יצחק זה שם יפה. תגיד לי, יצחק, אתה קשור לאברהם? אני חושב שכן. אוקיי, תגיד לי עכשיו שאלה פשוטה. אנחנו מחפשים ראש ממשלה, ממשלה בבחירות, צריך לראות מי יהיה ראש ממשלה, מי הכי מתאים. ביבי, גנץ, סער, בנט, לפיד או חולדאי? אני נותן עוד צ'אנס אחד לביבי. כי ביבי עשה המון דברים שהשאר הקודמים לא עשו. אתה אומר ביבי. אני מאמין ש... תסביר, תנמק ותפרט. ביבי הביא את חיסונים יותר מוקדמים משאר המדינות בעולם. הוא עושה שלום בינינו ובין הערבים, בין כל מיני ארצות ערב, הוא עושה שלום, זה בשבילנו דבר מאוד מאוד... אחי, יש תוצאות, יש תכלס. כן. יש עובדות. יש עובדות, כן. אני מאמין בו. אז ביבי. ביבי. אמרת, אני מתווכח איתך, אני יכול לבקר איתך? אתה, יצחק, אתה אומר דברים, אי אפשר לבקר איתך. אתה באמת עובד? כרגע אני מובטל, אני לא עובד. מה עבדת לפני שהיית מובטל? אני עבדתי בעוזר לשיפוצניק. היית שיפוצניק? לא, עוזר לש... מה, מביא לו את הצבע? מביא לו את המברשת? משייף. מערבב, מערבב, מערבב. כל הדברים, לא מקצועי, לא מקצועי. מערבב, לא מקצועי. כן, אני עובד, הייתי מגיש לשיפוצניק. מגיש לו? כן, מגיש עם זה טיד, עם זה כל מיני חומרים. היית מגיש לו גם סנדוויצ'ים? לא. תגיד לי, כמה קבלים לשעה? 45. שחור או מה? לא, לא שחור. אסור שחור, אתה יודע. רק תלוש. רק תלוש. רק תלוש. יוצא 45 כפול כמה שעות ביום זה הרבה. אני תראה, פעם אני עבדתי 6 שעות, פעם 8, היה ימים שהייתי עובד 12 שעות. אז כאילו, יוצא איזה 5,000, 6,000, 7,000 בחודש. 7,000. בחודש. כן. לא שחור אבל. לא, לא שחור. בסדר, טוב, בסדר. תלוש, תלוש, שיהיה חוקי, אתה יודע. רק חוקי. יצחק, אתה יצחק יקר ואתה, מודים לך על הבחירה שלך. אוקיי, תודה. כל הכבוד, תודה. תודה רבה. סליחי גברתי, מה שלומך? מה שמך? לא, הנה, מה שמה? אני שמי מירי. מירי, מירי, אנחנו לקראת בחירות וחפשים ראש ממשלה שינהיג את המדינה. מי הכי מתאים להיות ראש ממשלה? ביבי, גנץ, יאיר לפיד, סער, בנט או חולדאי? שאלה קשה מאוד. מה, אני פרייר? את שאלה, אני לא עונה על השאלה, אני רק שואל. אני לא חושבת שיש מישהו שמתאים. אחת, תני לי הכי פחות, הכי פחות גרוע. הכי פחות גרוע? לא יודעת. אולי ננסה את גדעון סער. אמרת! עכשיו תסבירי, תנמקי, ואת תזרקי לי סתם שמות באוויר. מה תצעק עליי? טוב, סתם, זה היה בצחוק. מה אתה רוצה שאני אגיד? למה שר? למה שר? צועקת פה שר בכל מקום. תגידי למה שר. הוא נראה מנוסה, הוא נראה מישהו שיודע מה מדבר, ואפשר לתת לו צ'אנס. דווקא לשר? כן, דווקא לשר. את צודקת, מירי. מדתי חדש יכול להיות מדתי טוב. מה את עושה בחיים, מירי? אני עובדת בבנק לאומי, אני דיילת. וואו, איזה יופי. כרגע אני בחלה עצת, אתה יודע, בגלל המצב. כן. אבל הכל בסדר? כן. גרה בתל אביב? אני גרה בגבעתיים. ילדים, משפחה, אחים, אחיות? ילדים, כן. כן? סבים, סבתות? לא, אין לי. מירי, את אישה יקרה, אנחנו אוהבים אותך מאוד. יוסי, מי הכי מתאים לראש הממשלה? שר, בנט, ביבי, גנץ או יאיר לפיד או חולדאי? כרגע סוי שר. למה שר? למה אתה סתם אומר סתם? אני לא אומר סתם. תגיד, תסביר, תנמק. סער, לפי דעתי עכשיו, הוא הולך לעשות משהו חדש, נראה לי, לשנות את כל הבנה. מה זה נראה לי? מה זה הולך? במדינה. נראה לי, אף אחד לא... כולם אומרים לפני שהם נבחרים למשהו, ואחרי זה משהו אחר. אתה מאמין לו? אני מאמין לכולם, בינתיים, וכולם עובדים עלינו. אז מי נהיה? אז למה סער? אולי גם הוא יעבוד עליך. אני יכול לבחור בכלל לראשות הממשלה? אני לא מנהל, אני כלום, מה אני יודע, משהו. סער, אתה אומר? כן. הכי מתאים. נראה לי. נראה לך. בר שינוי, בר שינוי? ברור שיהיה בר שינוי, אבל... עד הבחירות אתה תצביע ביבי, אה? לא. לא, לא. לא, די, מספיק לנו. שר בטוח. תעייפנו, כן. טוב, אתה יודע, מה אתה עושה? לאן אתה נוסע? תעשה קאט. מה? אני אומר, אמרתי לו קאט, מספיק. אבל לאן אתה נוסע? הביתה, איפה אני נוסע? לא עובדים, חל"ת כולם, כל השוק סגור. מה אתה עובד, אבל מה עבדת? שוק בצלאל, בבגדים. אה, אין בגדים עכשיו. סגור. הולכים בבגדים כבר הרבה זמן. נכון, לא, עם אותו בגדים שיש לנו בארון, אנחנו לא צריכים יותר מה שיש, תאמין לי, להרבה. צודק, אתה צודק. גם בתל אביב? במצב שאתה נמצא בו, אתה יודע מה זה. הכי טוב. שטויות, ברור. שטויות.
כל שטויות. הכר זה המשפחה והילדים, אה? בלי העין רע. כל הכבוד, תודה רבה לך. תודה רבה לך, אנחנו נחזיר את השידור לאולפן, נחזור, נשקלל את כל התוצאות של פה גנץ, ביבי זה, ונגיד לכם מי תל אביב, מי הכי מתאים להנהיג את העם ולהיות ראש הממשלה, מכל התוצאות ששמענו, יש תשובות, אנחנו כבר חוזרים לכם, התשובה הסופית, כבר חוזרים. אנחנו כאן עם התשובות הסופיות והמשוקללות, שאלו פה הרבה מאוד אנשים את תל אביב, מי הכי מתאים להיות ראש ממשלת ישראל כאן בבחירות, מי הכי מתאים להוביל את המדינה? נתנו הרבה אופציות, באמת, פיזרנו את זה, מחולדאי, ליר לפיד, לבנט, לסער, לגנץ, כמובן לביבי נתניהו, נתנו את כל האופציות, כולם הצביעו, כולם בחרו, כולם אמרו, שונים כאלה וכאלה וכאלה, והגענו ואספנו, ויש מישהו שקיבל את רוב הקולות, מישהו שגבר על כולם די בקלות, כאן בתל אביב, לא בשום מקום אחר, והנה התשובה הסופית. האיש, לפחות כרגע, בשאלות היום, שהכי אהוב, רצוי, שמוביל כאן את כל השמות, והוא זה האיש שאותו רוצים לראות כראש ממשלת ישראל, הנבחר היום כאן בתל אביב משאל עם מכל השמות, הוא ביבי נתניהו, ראש ממשלת ישראל. גם הוא הפעם מנצח כאן, הוא די בגדול, רוב האנשים שאלנו רוצים שהוא ימשיך ויוביל את המדינה. אחריו אני חושב היו שר, כנראה, ועוד כמה שמות, אבל בעיקר שמענו את קולו של ביבי נתניהו, זה האיש כרגע כאן היום, זה המדגם שלנו, זה הקול העם שלנו שדיבר אלינו בפירוש, מחר משאל עם חדש, שמות חדשים, שאלות חדשות, אל תלכו לשום מקום, תמיד ערוץ 20, ביי להתראות.